היי חבר'ה, אנחנו במשחק יממה לשריון מספר 8 ליד מוסקבה, רוסיה. אתם יכולים לראות פה המון טכניקה, המון שחקנים, 3,000 שחקנים במקום אחד, נשים וגברים רוצים לשחק, לקבל תענוג. מועדון טקטיקול מראה לכם היום מה קורה פה. זה הטכניקה, טנקים, נגמשים. טנקים, נגמשים וכל מה שצריך בשביל המשחק, משאיות, אמיתיות, צבאיות. אתם תראו הרבה דברים מעניינים היום. Yeah!
conditions this muddy before.